הנה העולם היום, אנחנו מתחילים בין היתר, נהיה מהסיפורים האלה. עשרות אלפי הרוגים משני הצדדים, יותר מ6.5 מיליון פליטים. אלה המספרים ביום שבו מציינים חצי שנה לפלישה הרוסית לאוקראינה. אוקראינה שחוגגת ממש היום את יום עצמאותה מאותה רוסיה. אנחנו נברר איך נראה יום העצמאות הזה ונדבר על מנגנון התעמולה הרוסי באמצעותו פוטין מצליח לשמר את התמיכה בקרב דעת הקהל הרוסית בפלישה באוקראינה. ליפנים יש בעיות שתייה, אבל זה לא מה שחשבתם. קמפיין ממשלתי של טוקיו עכשיו נועד לעודד צעירים במדינה דווקא לשתות יותר אלכוהול. איך זה קשור לכלכלה? מה אפשר ללמוד על הדרך הזאת? נבדוק. וגם, שימו לב, הקהילה היהודית בהולנד מברכת על ההחלטה להרחיק את אוהדי קבוצת PSV Eindhoven מהמשחק הבא נגד אייאקס. למה? בגלל קריאות אנטישמיות שהשמיעו באצטדיון, וזה לא מקרה בודד. אנחנו נדבר על הזהות היהודית לכאורה של כל אוהדי קבוצת אייאקס, למרות שהנהלת הקבוצה דווקא לא כל כך אוהבת את הרעיון. בימים האחרונים, וביתר שאת ביממה האחרונה, הצמרת המדינית הביטחונית של ישראל נמצאת ממש בקמפיין קולני, מדיני, דיפלומטי וגם תקשורתי בהתנגדות לתוכנית הגרעין, להסכם הגרעין עם איראן המתגבש. אנחנו רוצים קודם כל לשמוע את החדשות בעניין הזה, גילי, ממש מהדקות האחרונות בקשר לתשובה האמריקנית. נכון, מואב. משרד החוץ האיראני מודיע לפני זמן קצר שארצות הברית מסרה את התגובה שלה לתשובה האיראנית לטיוטת ההסכם כפי שניסחו אותו באיחוד האירופי. זה למעשה הדין ודברים הכמעט ישיר בין איראן ובין ארצות הברית בנוגע למתכונת החזרה להסכם. היו כמה סייגים איראנים וככל נראה גם יהיו וישנם כמה סייגים אמריקנים. בשורה התחתונה את פרטי התשובה האמריקנית אנחנו עדיין לא יודעים. רק האיראנים מוסרים שהם קיבלו את התשובה שלהם. עוד קודם לכן אמר גורם אמריקני שהתשובה האמריקנית להצעה האיראנית צפויה להימסר עוד היום, והנה זה קרה. גילי, בכל מקרה עצם זה שיש תגובה אמריקנית שהיא לא שלילה מוחלטת, מראה שהאמריקנים לא הרימו ידיים, להפך הם רוצים לנסות למצות את הסיכוי להסכם עכשיו. כן, טוב, וזה ברור מאליו, כי לפחות הרטוריקה שאנחנו שומעים בימים האחרונים שיוצאת גם מארצות הברית, למרות הגוואלד הישראלי והבליץ הישראלי, היא די לכיוון הסכם. השאלה איך ההסכם הזה ייראה, ואם בכלל אפשר יהיה לגשר בין הפערים שעדיין קיימים בין ארצות הברית לבין איראן. גם אגב גורמים שמעורים במסע ומתן עצמו, שמשתתפים במסע ומתן, גם הם חלוקים סביב השאלה אם ניתן בכלל לגשר על הפערים הללו. יש לא מעט סוגיות, בין היתר עניין התיקים של סבא, התיקים הפתוחים של הסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית, שהאיראנים מאוד רוצים שיסגרו, ועוד כל מיני קושיות שישנם בתוך פרטי ההסכם. והזכרתי את הבליץ הישראלי, אז היום, אם תרצה, הוא עולה מדרגה נוספת. ראש הממשלה לפיד, שעד עכשיו נמנע מלומר בקולו את דעתו לאור ההתפתחויות של הימים האחרונים, מכנס את הכתבים הזרים. בוא נשמע את שאמר להם במסגרת המאבק הישראלי. We have made it clear to everyone, if a deal is signed, it does not obligate Israel. We will act to prevent Iran from becoming a nuclear state. We are not prepared to live with a nuclear threat above our heads from an extremist, violent Islamist regime. This will not happen because we will not let it happen. תכף נדבר על המהות, נדבר על המתודה. זאת החלטה אסטרטגית של מעצמת העל ארצות הברית בנושא קריטי לביטחון הלאומי. הם חושבים שהדיפלומטיה תעזור. הקמפיין הזה, ההזהרות האלה לאמריקנים והדיבור הזה עם הטון התקיף, מישהו חושב בירושלים שזה מה שישכנע את האמריקנים לעשות פרסה בנושא כל כך מהותי עבורם? לא, אבל הם חושבים שלא יהיה אפשר להשפיע על דעת הקהל בארצות הברית, בטח בתזמון הלא פשוט גם עבורם לקראת בחירות האמצע
בנובמבר, שזו סוגיה שחלוקים בדעותיה, גם אמריקנים, גם כאלה, אגב, מתוך המפלגה הדמוקרטית, ואם צריך להסביר את הלחץ הישראלי, ומדוע הוא מתמקד בסוגיה ספציפית, שאותו הסכם מתגבש, הוא לא בדיוק מה שביידן מתכוון עליו, ההסבר הוא כמובן בעניין הבחירות, המיד-טרמס, בחירות האמצע בארצות הברית. אני לא חושבת שמישהו חושב שעכשיו האמריקנים ירימו ידיים ויגידו לא, לא, לא הסכם. אבל כן, יש פה משחק שאנחנו מכירים אותו, משחק אולי זו לא המילה הנכונה, אבל יש פה תהליך שאנחנו כבר מכירים אותו, קצת כמו גל ששוטף שוב ושוב אבן בתקווה שהיא תשחק, אז אותו דבר כאן. כמו שהיה, או לפחות זה מה שסבורים חלק מהבחירים הישראלים עם מה משוחחתי, כמו שהיה בסוגיית משמרות המהפכה, כך אולי יהיה ניתן להשפיע. לדוגמה, בסוגיית התיקים של הסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית, יש כאלה שאפילו מרחיקים ומרהיבים עוז וטוענים שאולי יש עוד דברים שאפשר להשפיע עליהם, דברים קונקרטיים, ספציפיים. לדוגמה, עניין הצנטריפוגות המתקדמות, שזו סוגיה שאולי הכי מטרידה את מערכת הביטחון. לא בטוח שזה בכלל יצליח, אבל הם מנסים. גילי, תודה רבה. תודה. נזמין אתכם בינתיים להשתתף בסקר העולם היום ביחד עם אתר המדד. מה אתם חושבים על התמודדות ישראל מול הסכם הגרעין המתהווה? פשוט לסרוק את הקוד שמופיע פה, עכשיו על המסך, לענות על השאלות. בשבוע הבא נספר כאן מה מגלות התוצאות. עד כאן בעניין איראן. עכשיו אנחנו לעניין אוקראינה. זה קרה ב-24 בפברואר השנה. הצבא הרוסי בהוראתו של נשיא רוסיה פוטין פלש לאוקראינה חצי שנה אחרי, בדיוק, 24 באוגוסט הוא גם יום העצמאות של אוקראינה. שלום בן יניב. שלום אוהב. זה לא יום עצמאות רגיל. ממש, ממש לא רגיל. כי למה? כי ההבנה היא שאנחנו נמצאים במלחמה. 6 חודשים שהאוקראינים נלחמים על חייהם, כשיש בן אדם מהצד השני שקוראים לו ולדימיר פוטין, שמאיים למעשה למחוק את אוקראינה מעל המפה, שאין לה שום הצטדקות, אין שום זכות להתקיים כמדינה. אם אנחנו יכולים אולי לראות על המסך איך התחיל יום העצמאות הזה, זה התחיל מואב באיזושהי תקיפה, ממה שכבר ראינו לאורך המלחמה הזאת, תקיפה ארטילרית, תקיפת רקטות על העיר חרקיב, העיר השנייה בגודלה, ככה זה נראה אותו כדור אש לאחר שהאוקראינים מצליחים ליירט אותו, אבל מעבר לזה אנחנו לא יודעים על אירועים חריגים נוספים, לפחות עד עכשיו. למה אנחנו רואים עד עכשיו? כי ההנחה מואב במודיעין האוקראיני מדברת שבקרמלין סימנו את היום הזה, ה-24 באוגוסט, יום העצמאות וחצי שנה לתחילת הפלישה, כיום שבו תתרחש איזושהי תקיפה רוסית שאולי לא ראינו, או תקיפה רוסית קטלנית נוספת מהסוג שכבר ראינו, אבל הרבה זמן כבר לא התרחשה. עוצר מוכרז בערי אוקראינה כולה, גם בקייב אין טקסים, אין חגיגות. למרות כל זה, האוקראינים... זאת אומרת, דווקא ביום העצמאות, כן. אחרי חצי שנה שהם עומדים מול הצבא הרוסי ועומדים, יכולים להתגאות, דווקא היום ממשלת אוקראינה אומרת לכל האזרחים, עוצר, לא יוצאים מהבית, כי הם חושבים שדווקא היום פוטין, הם בטוחים בזה שהולך לתקוף. כן, לגמרי. ואתה רואה איזושהי ניגודיות מסוימת בין ההכרזה על העוצר, על חוסר קיומם של טקסים וחגיגות ומסיבות, לעומת הפאתוס הגדול ודיבורי הגבורה של הנשיא זלנסקי בסרטונים ובטקסים, שהוא למעשה היחיד שמשתתף בהם. למרות כל זה, האוקראינים עדיין מדברים בנחישות ובאומץ, אפשר להגיד, אחרי 6 חודשים של מלחמה, ככה הם נשמעים היום בקייב. Бути незалежним – це думати, говорити і робити те, що ти хочеш, навіть у час, коли йде війна. Так Україна зараз і робить. Ми маємо бути надійним тилом, тому як би важко не було, треба вставати, йти працювати і щось робити, щось корисне кожного дня. אנחנו לא תמיד מודעים למספרים, אבל הם די עגומים בסטטיסטיקה המאוד יבשה החגומה הזו. בהחלט, ואנחנו 6 חודשים לאחר המלחמה הזו, מדברים על כ-5,500 אזרחים אוקראינים שנהרגו, קצת יותר מזה, אבל המספר מדבר, כנראה המספר הלא רשמי מדבר על מעל 10,000 אזרחים, 9,000 חיילים אוקראינים שאיבדו את חייהם מאז תחילת המלחמה, ושים לב לזה מואב, 25,000 חיילים רוסים הרוגים מתחילת המלחמה, פוטין נמנע... לכל הפחות, יש להגיד שזה כפליים, כן. יכול להיות הרבה יותר, אנחנו יודעים שברוסיה מאוד לא יאהבו אם פוטין יכריז על צו גיוס חובה, הם נמנע מזה, כנראה כי הוא יודע שזה מאוד לא פופולרי, 6 מיליון פליטים, וכל החורבן הזה בינתיים מסתמן כ-$200 מיליארד שאיכשהו אוקראינה תצטרך למצוא כדי להשתקם ביום שאחרי, יום שנראה רחוק מאוד. חצי שנה לפלישה הרוסית לאוקראינה, בן תודה בשלב הזה. תכף נדבר על ההשלכות היותר רחבות של המלחמה, ובעיקר על המצב בתוך רוסיה, אבל קודם כל, אחד הגיבורים שהצמיחה המלחמה הזאת הוא וולודימיר זלנסקי,
נשיא אוקראינה, היום הוא מפרסם, היום בבוקר, סרטון לכבוד יום העצמאות, נראה כמו סרטון תעמולה, הוא מנסה עדיין לשמור את הרוח האוקראינית, זקופת קומיינה. І ми нарешті стали дійсно єдині, нова нація, яка з'явилась на світ 24 лютого о 4 ранку. Не народилась, а відродилась нація, яка не плакала, не кричала, не злякалась, не втекла, не здалась. Що для нас кінець війни? Раніше ми говорили «мир», зараз кажемо «перемога». Ми не будемо шукати з терористами порозуміння. Хоча розуміємо російську мову, яку ви прийшли захищати і вбивати тисячі людей, яких прийшли освобождати. Від ми об'єднались. З Днем Незалежності Україна. Слава Україні! דוקטור ורה מיכלין שפיר, חוקרת רוסיה, המכון לתקשורת אסטרטגית בקינגס קולג' לונדון. שלום ורה. שלום, ערב טוב. תפסנו אותך בחופשת מולדת ותפסנו את ההזדמנות שתבואי כאן לאולפן. את חוקרת בעיקר את האופן שהרוסים עושים שימוש במידע לצורך יצירת תודעה, הנרטיב שמשרת את המלחמה. תכף נגיע לזה. בואו קודם כל נראה את המפה. מה המצב בשטח? השטח האדום הוא בעצם השטח שהרוסים כבשו בחצי השנה האחרונה. והוא לא שונה כל כך ממה שהיה לפני כמה חודשים. זאת אומרת, אין הכרעה לטובת הרוסים, אין התקדמות, וגם אין הכרעה לטובת אוקראינה. אכן, אנחנו רואים חצי שנה לא פשוטה לחלוטין עוברת על אוקראינה. אנחנו רואים שהשטח האדום, אוקראינה קטנה, אוקראינה מאבדת חלק מהחוף הדרומי שלה, ולמרות שאנחנו לא רואים תזוזה מסיבית של הצבא הרוסי, שזה בהחלט הישג לאוקראינה, כן, האוקראינים חוגגים את יום עצמאותם ה-31, נברך אותם בזה שאוקראינה עצמאית קיימת ועדיין שם, אבל הם לא מצליחים לייצר נקודת מפנה במלחמה הזאת. למה? זאת אומרת, הרוסים עוצרים, כן. אז למה בעצם זה תקוע לא לפה ולא לפה? כן, אז מסיבות שונות בצדדים השונים. מבחינת הרוסים, מה שקורה זה שפשוט אנחנו רואים שנגמר להם הכוח. הכוח הלוחם נגמר, הם לא מצליחים לגייס כוחות גדולים. כוח אדם? כוח אדם, אכן. לא תחמושת ולא חלקי חילוף לטנקים. לא תחמושת ולא חלקי חילוף. התחמושת הרוסית יכולה להמשיך עוד הרבה מאוד זמן. מבחינת תחמושת, זאת תהיה תחמושת יותר מיושנת, אבל גם איתה אפשר להילחם. הם לא מצליחים לגייס כוח אדם, בטח שאין להם כוח אדם מיומן, עבדות קשות מאוד וחוסר עניין מצד האוכלוסייה להתגייס. בצד האוקראיני בעיה קצת אחרת. יש להם אנשים שמוכנים להתגייס, אבל אין להם את כלי הלחימה הנדרשים. המערב מעביר לא מספיק מהר ולא מספיק מבחינת הכמויות. תסבירי לי את זה, נגיע אולי לאוקראינים אחר כך, אבל ברוסיה אתה נוטה לחשוב שמה שנקרא, מי שואל אותך, צו גיוס לכל מי שמגיל כזה עד גיל כזה, קדימה לחזית. כן, אז אנחנו רואים, לדוגמה, בתשיעי במאי חשבנו שיהיה גיוס כללי, כן, שיהיה גיוס כללי של הרוסים, ופוטין מחליט נגד זה. אחד הדברים שאנחנו מזהים במשטר פוטין לאורך כל תקופת שלטונו זה שהוא משחק משחק מסוים עם הרוסים. יש לו משחק שבו בעצם פוטין לא מתערב יותר מדי בחיי האנשים, והם לא מתערבים בשלטונו. זאת אומרת, הוא דואג להם לדברים מאוד בסיסיים, ולא מתערב יותר מדי בחיים, והם נותנים לו את הסכמתם שבשתיקתם, כן? לעשות מה שהוא רוצה בעיקר מדיניות חוץ. מדיניות חוץ. אתה תדאג לי ללחם, ואני לא אגיד לך אל תפלוש לקרים, או אל תפלוש לדונבאס. או תקיים בחירות חופשיות והוגנות, כן, או תעשה מדיניות כלכלית כזאת או אחרת. אני לא נכנס לך לדברים, ואתה לא תיכנס לי לדברים. ובטח שהמלחמה באוקראינה, כשאתה אומר לאנשים, בואו תתגייסו, בואו תילחמו, היא שוברת את ההסכמה הזאת. זאת אומרת, היא שוברת את החוזה הזה בין פוטין לבין האזרח. ופוטין מאוד נזהר שלא ללכת ולא להגיד לאנשים, אתם חייבים להתגייס. הוא כל הזמן מדבר על התנדבות. מה את אומרת? כי אז בעצם הוא מסתכן באי-ציות, אולי אפילו אי-ציות אלים. בתגובת נגד. מה שאנחנו לא ראינו עד היום ברוסיה כמעט בכלל. נכון, בתגובת נגד, וגם בזה שזה יפוצץ בעצם את השקר הזה של ה-60, 70, 80 אחוז תמיכה בפוטין, שרוב התמיכה הזאת, אנחנו רואים במחקרים סוציולוגיים, רוב התמיכה הזאת היא תמיכה פסיבית לחלוטין. בדיוק אותה תמיכה, אתה לא תתערב לי, אני לא אתערב לך. אז בוא נדבר בכל זאת, אם יש דבר כזה, האזרח הרוסי הממוצע, או נגיד מי שנשאר היום ברוסיה, מה הם מספרים לעצמם? הם מספרים לעצמם שרוסיה צודקת? הם מספרים לעצמם שזה שקר, אבל הם פוחדים להגיד? מה 100 מיליון איש האלה חושבים?
כן. אז, איך פוטין גורם להם לחשוב ככה? אז אם אנחנו, ולכן, אנחנו, ברור, אנחנו לא יכולים לדבר על כולם בבת אחת, נכון? אנחנו יכולים לחלק אותם. בוא נחלק אותם לדוגמה לשלוש קבוצות, כן? אותה, יש קבוצה מסוימת, לא גדולה מדי באוכלוסייה, שחושבת שזאת מלחמה צודקת לחלוטין, שלאוקראינה אין זכות קיום, אין הזכות לעצמאות, וזה נכון מאוד ללכת ולהכפיף את אוקראינה. כן, אותה קבוצה ימנית. אחר כך יש לנו קבוצה של נגיד ליברלים, אנשים שגרים בערים הגדולות, שאומרים, לא, המלחמה הזאת לא צודקת לחלוטין. אבל באמצע יש קבוצה מאוד גדולה של אנשים, שהם מבחינתם לא רוצים להתערב יותר מדי בפוליטיקה. הם מבחינתם כן מוכנים לתת את תמיכתם לזה, כל עוד זה לא נוגע בחיים שלהם, והם בדיוק אותו רוב דומם, כן? הם בדיוק אותם אנשים שזה לא מעניין אותם יותר מדי אם זה אמת או שקר. מה שמעניין אותם זה שזה לא ייגע בהם יותר מדי, שזה לא יפגע בהם יותר מדי, ושגם השלטון לא יגיע וידרוש מהם משהו למען הדבר הזה. ובכל זאת, איך מייצר השלטון הרוסי את המצב שבו יש כנראה עשרות אלפי חיילים מתים, רוסים, שיש טבח בבוצ'ה, שהכלכלה על הפנים, ועדיין את האדישות המאפשרת הזאת, איך תודעתית פוטין מייצר את זה? מה המנגנון? התודעה המאפשרת הזאת, האדישות המאפשרת הזאת, זה בדיוק הנקודה. אתה נגעת בדיוק בנקודה שהכי חשובה לפוטין, ובשביל זה הוא מפעיל מנגנון, מנגנון תקשורתי, מנגנון פרופגנדה, שכל מטרתו, כפי שאני רואה את זה, וכשאנחנו רואים את זה בקינגס קולג', כל מטרתו היא לאפשר את האדישות הזאת. אז יש קבוצה מאוד גדולה שאנחנו קוראים לה האקוסיסטם התקשורתי הרוסי, ואותו אקוסיסטם הוא מלא בכתבים צבאיים, בבלוגרים, במומחים, בפילוסופים, בסוציולוגים וכולי וכולי, שכל מטרתם היא לייצר מספיק סיפורים שיגיעו למספיק קבוצות של אנשים, שגם בתוך הרוב הדומם הזה גם יש אנשים שונים מגישות שונות, להגיע לכל אחד ואחד מהם ולספר לו סיפור שיאפשר לו לחיות בשקט עם כל מה שעושה המדינה, עם כל מה שעושה פוטין. תני דוגמה. אז לדוגמה, אנחנו עוקבים אחרי מה שמאוד מעניין כאן, והדוגמה המאוד מעניינת זה שכל המנגנון הזה עובד גם בטלוויזיה וגם ברשתות החברתיות. זאת אומרת, לדוגמה, הטלגרם או ה-VK של רשתות חברתיות שמקורן ברוסיה, וקנטקטי, ושם הכתבים הצבאיים, אותם פילוסופים, אותם מעצבי דעה, הם כל הזמן, זאת אומרת, זה כל הזמן יש זרם של מידע. כל הזמן יש זרם של מידע שכל מטרתו היא לבלבל, כן? זאת אומרת, לדוגמה קורה הטבח בבוצ'ה. הדבר הראשון שאותם כתבים ופרשנים עושים, זה הם ממציאים באמת עשרות גרסאות לאיך זה לא רוסיה, כן? והגרסאות האלה לא חייבות להיות, לא כולן חייבות להיות אמינות, לא כולן חייבות להיות טובות, הם כולם גם ריפוסטינג אחד לשני, וכולם מצטטים אחד את השני, עד כדי כך שנוצרת תמונה אצל האזרח הרוסי, מי יודע מה קרה שם, כן? ככה אומרים פה, ככה אומרים שם, אבל מה שעוד יותר מעניין שקורה, זה שהגורמים הרשמיים הרוסים מקשיבים לאותה בלוגוספירה, והם מוציאים, הם ממש שולים ממנה, הם מוציאים ממנה את אותן גרסאות יותר מעניינות, יותר אמינות, יותר טובות, ומשתמשים בהם, ואנחנו רואים את זה פעם אחר פעם אחר פעם, איך אותו אקוסיסטם תקשורתי מייצר את הנרטיב בשביל המשטר. לאן אנחנו הולכים מכאן? הרי את אומרת, מכונת התעמולה עובדת. מצד שני, פוטין לא רוצה להסתכן בגיוס מנדטורי, יהיה אי-ציות, אז מכונת המלחמה קצת תקועה. מה התסריטים האפשריים להמשך או לסיום המלחמה שם באוקראינה? כן. אז לצערנו אנחנו רואים שאנחנו הולכים למלחמה ארוכה. זאת אומרת, זה איזושהי הבנה וקבלה שקורית בשני הצדדים כרגע. מכיוון שהאוקראינים לא מצליחים לייצר את אותה נקודת מפנה, ומכיוון שהרוסים מבינים בעצם הם גם לא יכולים להבקיע, ואם אנחנו שואלים איפה נמצא המערב בסיפור הזה, אז הסנקציות שלו הן פשוט איטיות מדי, הן אמורות זאת אומרת, הן אמורות לסיים את היכולת של רוסיה להילחם, אבל זה קורה מעט מדי ומאוחר מדי לאורך כל תקופת המלחמה הזאת, ולכן אנחנו רואים שאנחנו עוד נהיה פה זמן רב. תודה רבה. דוקטור ורה מיכלין שפיר, שהגעת לאולפננו, חצי שנה למלחמה באוקראינה, תודה. תודה. עכשיו נמריא אל על, לא רק אוקראינה, מסביב לכל העולם, רק ב-80 שניות, הנה. My grandfather were soldiers of the Second World War. For me, it's a monument in the glory of what we did.
die Leute, die hier mitfahren wollen, zeigen, dass es der falsche Weg ist, dass Atomkraft ein Irrweg ist. עכשיו אנחנו להולנד, לסיפור שקשור בספורט ואנטישמיות, וגם קשור לאופי המאוד מיוחד של אוהדי הכדורגל בהולנד. אומרים שלום לך, יואב בורוביץ', אלן, איש ראש תחום הספורט שלנו. מקרה די חריג, די לא שכיח, קורה סביב משחק של קבוצת אייאקס אמסטרדם. כן, מקרה חריג ומקרה מדאיג. כיוון שמה שקרה בעצם, שתי קבוצות מאוד גדולות בהולנד, לפני כמה שבועות, שיחקו את משחק אלוף האלופים, הסופרקאפ, האלופה נגד מחזיקת הגביע, אייאקס אמסטרדם נגד פס ואיינדובן. רק לומר עד לפני, ממש לא מזמן, ערן זהבי, אחד מכוכבי איינדובן. ולמרות זאת, עכשיו בלי זהבי, אבל משחק של איינדובן נגד אייאקס, ואוהדי איינדובן, לא אחד ולא שניים, קוראים קריאות אנטישמיות נוראיות, שירים אנטישמיים כנגד אוהדי אייאקס אמסטרדם. ולכן עכשיו מחליטה אייאקס אמסטרדם ומשטרת אמסטרדם לאסור על כל אוהדי איינדובן להגיע למשחק בין שתי הקבוצות שיערך באמסטרדם בחודש נובמבר. כלומר, המקרה הזה של האנטישמיות שהתחיל ככה בקטן, פתאום הפך להיות סיפור מאוד מאוד גדול בהולנד, בגלל שקריאות אנטישמיות, אוהדי איינדובן לא יוכלו להגיע לאמסטרדם, והסיפור הזה ממש עלה לפני השטח. אבל מדובר כמובן במשהו שהוא אפילו מעבר לאנטישמיות, הייתי אומר. כיוון שאם אנחנו באמת מדברים על כדורגל, אז אוהדי אייאקס אמסטרדם מכונים היודן, היהודים, מכונים כך, אבל רובם הגדול בכלל לא יהודים. Mm-hmm. זה פשוט הזיהוי של הקבוצה, כיוון שבהיסטוריה הקבוצה, האצטדיון שלה ממוקם בשכונה יהודית, הרבה מהמנהלים של הקבוצה, והיושב ראש האגדי בעבר היה יהודי, היו לא מעט אוהדים יהודים. הנה אנחנו רואים דגלי ישראל ביציע אוהדי אמסטרדם. בואו נקשיב קודם לאוהדי אייאקס אמסטרדם מדברים על הזיהוי הזה עם היהודים. זה קטע די פסיכי, זה קטע די פסיכי, זאת אומרת, מכל העמים עם ההיסטוריה הכל כך טרגית של העם היהודי באירופה, מכל העמים אוהדי אייאקס בוחרים, מה זה בוחרים? ממשיכים מסורת, לכנות עצמם כאילו אנחנו אוהדים היהודים ולהזדהות עד כדי שירת הווה נגילה כחלק ממיתוגם כאוהדים יהודים, הם לא יהודים. ברובם. הם לא יהודים, הם לא יהודים, לפחות 90-95% מהם ממש ממש לא יהודים. ומה היחס של זה? נגיד חוץ מאיינדובן. היחס אל זה, בגלל שאייאקס אמסטרדם היא הקבוצה הכי דומיננטית בהולנד, וגם הקבוצה הכי שנועה בהולנד, זה מביא הרבה מאוד צרות. אתה יודע, במשחקים נגד פיינורד רוטרדם, היריבה השנועה, לא מעט פעמים, מועדים של פיינורד עושים ככה קולות של כזה, קולות של גזים, של כאילו של תא גז, וזה דברים פשוט מזעזעים, שהם עושים אותם לפעמים במאות ובאלפים כנגד אייאקס. בואו נראה עכשיו קצת את המחוות האנטישמיות של אוהדי פיינורד. שמע, לא שאני כמובן מסנגר על מילה אחת שנאמרת שם, אבל הם לא, זאת אומרת, וזה לא שזה לא אנטישמיות, הכל בסדר, אבל הם בעצם, זאת הדרך שלהם להביע את השנאה שלהם לאוהדי אייאקס, כי הם נתפסים כ... אני לא נותן לזה לגיטימציה. אבל זה לא, לאו דווקא אותם אנשים באמת חושבים שכל יהודי אחרי זה צריך להישלח לגז. אבל בכל מקרה, איך אייאקס כקבוצה מתייחסת לזיהוי הזה? אתה יודע, זה מייצר מצב לא נוח.
זהו, שזה מייצר מצב מאוד אמביוולנטי, כי מצד אחד הם אומרים, תראו איך אנחנו אוהבים את היהודים, אנחנו הסופר יהודים, תראו את דגלי ישראל, מגן דוד ביציעים שלנו, זה הזיהוי שלנו, זה מי שאנחנו. מה אתם רוצים נגדנו? מצד שני, בקהילה היהודית, יש לא מעט שאומרים, תקשיבו, זה מביא הרבה יותר צרות מאשר תועלת, וגם אתם למעשה, גם המחווה הזו, גם הזיהוי הזה שלכם, הוא זיהוי, הוא זיהוי פולקלוריסטי, הוא לא זיהוי אמיתי, הוא זיהוי שלמעשה בסוף מגנה אותנו, מקטין אותנו, ויש קריאות כלפי אוהדי אייקס, בבקשה תפסיקו עם הסופר יודן הזה, עם הזיהוי כיהודים, אבל הם בינתיים לא מוכנים. בואו נקשיב למנהל באייקס, מנהל לשעבר, שאומר שצריך להפסיק את זה, ולאוהדים שאומרים אנחנו לא מוכנים. I don't like it to be used because, you know, it gives the other party an alibi to shout wrong things about it, to hurt people who have nothing to do with football. It's a kind of culture, you know. Yeah. Every club has that, you know. That's complicated. That's a heritage from a long way ago, but yeah. It's also the identity of Ajax. I mean, it's a Jewish club. Jewish, yeah. Amsterdam used to be a Jewish city, of course. אולי פולקלור, אבל מישהו החליט לשים לזה סוף. בורוביץ', תודה. תודה רבה. נעשה עכשיו הפסקה קצרה, אחת ויחידה. שתי דקות ואנחנו חוזרים, יישארו איתנו. התחזית בחסות. מסייע לחיזוק מערכת החיסון. 100% מהוויטמין C היומי שלכם. בקיווי סן גולד 1. אתם שור בעניין של לצאת החוצה בשרב הזה? לא שור? הוא ישור. חזית בחסות. מסייע לחיזוק מערכת החיסון. 100% מהוויטמין C היומי שלכם. בקיווי סן גולד 1. אתם שור בעניין של לצאת החוצה בשרב הזה? לא שור? הוא ישור. אתם מבינות שיש לי כרוב על הרגליים, והשיחה מתנהלת כאילו הכל סבבה. סבתא בישלה עם תום יער, עונה חדשה. הערב, 9:45. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. עכשיו תורי להיות גיבור, לזרוח ולגדול. יש לי ילדים לא יהודים בבית ספר, וזה מי שאנחנו. לשיר בקול גדול. סלח לי בין דמי לגזרוח, וולה מכן סלם. ברוכים הבאים, נווה שלום. ראשונה יוצאת מן הבניין כוכב הלוי. איך השפעתי בחיים? כאן דוקו, תעודה ישראלית מקורית. בכל מוצאי שבת, אחרי חדשות השבת. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות. לקיצ'נט. מותג איכותי למטבח מקצועי. אוהב איכות? אוהב ציון. חדש, פינוק בייבי. בנוסחה המותאמת לאורו העדין של התינוק. סטאר 7, רק כ-10 אגורות ללילה. שעון עם סטאר. אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. הולנדיה מציגה את המיטה הלבנה, עם מיקרו מחשב ומזרן טמפור. סנדל 4, 100% פרי, ללא תוספת סוכר לבן, חום או בז'. או ורוד רויאל. חזרנו, עכשיו אנחנו ליפן, היא הכלכלה השלישית בגודלה בעולם, והיא מתמודדת עם בעיית שתייה, אבל דווקא לא מהסוג שחשבתם. הממשלה ביפן מנסה בימים אלו למצוא דרכים לגרום לצעירים היפנים דווקא לשתות יותר אלכוהול. למה? הנה מיכל רשף עם הסיפור.
רוב השיבויה שבטוקיו שבת בערב. הברים מלאים, הכוסות מתרוקנות, אבל לרשויות ביפן התמונה הזאת אינה מספיקה. בשבועות האחרונים השיקו רשויות המס שם קמפיין שמטרתו לעודד צעירים לשתות יותר אלכוהול. שמעתם נכון, יותר. הוא מכונה מבצע סאקה ויבה, והוא כולל שלטי חוצות מעודדים בכל פינה, ותחרות שקוראת לאנשים להמציא סיסמאות פרסום שיעודדו בני 20 עד 39 לשתות יותר אלכוהול. הסיבה, המיסים שהמדינה מרוויחה מאלכוהול ירדו דרמטית בשנים האחרונות, ושתייה מוגברת תכניס יותר כסף לקופת המדינה המדולדלת אחרי משבר הקורונה. קהל היעד הוא הצעירים במדינה, שבניגוד להורים שלהם אינם רואים באלכוהול מצרך חיוני לחיי חברת תוססים. There are several factors happening in younger generation, and one is that we used to have this drinking culture at home as well as at work to promote drinking, but this trend has been declining, and one is that the communication based on alcohol is not considered to be trendy anymore. אלכוהול הוא חלק בלתי נפרד מהתרבות המקומית, והצריכה שלו ירדה בעשורים האחרונים. בשנת 1995 שתה יפני ממוצע 100 ליטרים של אלכוהול בכל שנה. ב-2020 הכמות ירדה ל-75 ליטרים, והכנסות ממיסים בהתאם. מ-5% ב-1980 לפחות מ-2% ב-2020. מי שמברכים על המהלך הם כמובן בעלי הברים. אבל יש גם מתנגדים. הממשלה ביפן אמנם אומרת שהיא מעודדת שתייה במידה, אבל במדינה שבה אלכוהוליזם אינו בהכרח בעיה והוא חלק מהתרבות, בעיה אחת עלולה רק להתחלף באחרת. בעיות של יפן. זהו, עד כאן העולם היום שלנו לערב זה. אנחנו נשוב מחר באותה שעה, עד אז שיהיה לכם המשך ערב נעים וטוב. להתראות, ביי ביי.